בואו נראה מה היה לירדן החודש. מרקולית, 200 שקל. קולבו, 100 שקל. חשמל? לא כתוב. אני מתקשרת לגיורא. הלו, גיורא, מה שלומך? הלו, הלו, אני לא שומעת. מה קורה? גיורא, מה המספר? 630. אין בעיה, אני רושמת 630. מעניין כמה יצא במוסך החודש. Motherfucker, I told you 1,000 times. 1,000 times I told you. 1,000 times. 1,000 times I told you. Dead! Fuck! Fuck! אה, נכון, 1,000. אני רושמת 1,000. You're fucking gay! Fuck! Fuck! Oh, dead! Oh, dead! חסר לי משהו. מעולה, מועדון דורות. זה סוגר לי את הפינה. אז, שלא יעבדו עליכם. אני לא מקשיב לו. אני בן כלא שומע שום דבר. מה אתה אומר? אני אצא מכליי, מן הארמון ומדעתי. קדימה לדרך! רפי סניר ועוד בננה שווה מיסטר ברנס. רמבו ועוד מלגזה שווה עמיחי מור. סילו גרין ועוד טיפקס שווה דרור שחם. מלטאות ועוד אלוויס שווה טופק. חגי בלום ועוד מכבי חיפה שווה ראובן עטר. עידן רייכל ועוד גיא דניה שווה שרונה דניה. בר רפאלי מינוס בר רפאלי שווה בר רפאלי. שמשון ויובב פלוס קלאבקר שי ודודו. איתן הרמן ועוד שמש שווה אדמה יבשה. איבל רונן ועוד מתנה שווה קונדסון. מאיר אריאל ועוד קרפיון שווה אבי רונן. יש פה איזה נער מים, תגידו. טוב, מה פרסומות או לא? אני אצא מכליי, מן הארמון ומדעתי. קדימה הלו, יוסי! הלו! ראיתי מישהו חשוד, בוא מהר! אין בעיה, אני מטפל בזה. אחמד, תבוא לכאן מהר, יש חשוד, ליד הבית של ניר. עכשיו, עכשיו! חביבי, אתה מהקיבוץ? בטח, בטח, מהקיבוץ. ראית מישהו חשוד? כן, כן, ראיתי, הוא הלך לשם. בסדר, בסדר, תודה. אופן, גנגנם סטייל. גנגנם סטייל.
דווח לנו מהחמל שסך הכל יש 9 לקודים, מתוך 9 חילצנו 5, מתוך 5 יש 2 הרוגים, 3 פצועים. כרגע בשטח 2 הרוגים שאנחנו לא מתעסקים איתם, יש אחד מחוסר הכרה שצוות אחד תעסק. אופן קאנגנאם סטייל, קאנגנאם סטייל. בימים הקרובים, ממש בימים הקרובים, ללא צחוק, אנחנו מקבלים מכשיר קשר משטרתי שיעבוד מול מד"א, קאבה וכל העולם. כבר שילמנו את הכסף. אופן קאנגנאם סטייל, קאנגנאם סטייל. 10 שקלים. אופן קאנגנאם סטייל, קאנגנאם סטייל. הייתי מחפש את האיזה שלי. אופן קאנגנאם סטייל, קאנגנאם סטייל. שאלה קשה. אופן קאנגנאם סטייל, קאנגנאם סטייל. רחלי יצחקי. אופן קאנגנאם סטייל, קאנגנאם סטייל. גל פרלשטיין? מה? אופן קאנגנאם סטייל, קאנגנאם סטייל. פסנתר. אופן קאנגנאם סטייל, קאנגנאם סטייל. קובוי, שוטר, משטרה צבאית. אופן קאנגנאם סטייל, קאנגנאם סטייל. עם גל עמית, זה יש הרבה, אבל זה לא לפורים. אופן קאנגנאם סטייל, קאנגנאם סטייל. סנטיאגו. אופן קאנגנאם סטייל, קאנגנאם סטייל. אני, מה, ברור? אופן קאנגנאם סטייל, קאנגנאם סטייל. שימי תבורי. אופן קאנגנאם סטייל, קאנגנאם סטייל. ארולה. קוראים לי גור. קלמנטיינה. אופן קאנגנאם סטייל, קאנגנאם סטייל. אופ, אופ, אופ.